אז בעצם על מה אנחנו נדבר היום? אני רוצה לדבר על איך אנחנו עוברים מפחד לזרימה, כמו שהשקף הראשון גם אומר לכם. כל הדוגמאות שאני אתן הן מעולם האופניים, אז אני תכף אספר קצת על מה אני עושה, עם מי אני עובד, אבל בכלל עולם האופניים בעצם מציב בנו, הוא מציב לנו כל הזמן אתגרים מאוד מיידיים, אבל אפשר להשליך מהאתגרים שלנו בשטח לאתגרים אחרים. אנחנו נדבר על כמה מודלים שעוזרים לנו בנושא הזה, ובעצם נעבור קצת על איך אני עובד בשטח ואיך זה יכול לעבוד גם על תחומים אחרים. אז בגדול, קודם כל ככה, אתגרים זה חלק מהחיים. באופניים זה כמובן יכול להיות ירידה של סלע, זה יכול להיות מדרון תלול, זה יכול להיות מאמץ פיזי. ואתגרים יש לנו בכל דבר אחר גם כן. תקופה בכלל מאוד אתגרית גם עכשיו. עכשיו, אתגרים זה לפעמים כיף, כמו בספורט, ולפעמים זה מאוד מפחיד. השאלה העיקרית היא בעצם האם כדי לצלוח אתגרים צריך איזשהם תכונות מיוחדות, צריך איזשהו נושא של אומץ, משהו שהרבה אנשים מחפשים אותו, איך אני אהיה מספיק אמיץ כדי לעמוד באתגר. אז מהעולם של האופניים אפשר לחשוב שצריך הרבה אומץ בשביל האתגרים האלה, בשביל לרדת מסלעות או לקפוץ או כל הדברים האלה, אבל אני מאמין שכדי לצלוח אתגרים לא צריך אומץ, אלא צריך להבין את הפחד ולהפוך אותו למשהו שאנחנו לומדים ממנו. אז נדבר קצת על איך עושים את זה. אז טיפה טיפה על מה אני עושה בעצם. אז אני מאמן טכניקת רכיבה, תחום אופני ההרים, זה משהו שאני עושה כבר מעל עשור במשרה מלאה. יש לי הסמכה במה שקרה פה BACP רמה 3, זה הסמכה אמריקאית הכי גבוהה שיש בתחום הזה כרגע, זה אני ועוד 17 רוכבים בעולם, מדריכים עם ההסמכה הזאת. ובעצם מה זה מאמן טכניקה? אני עובד עם האנשים שרוכבים בשטח בעיקר על הנושא של איך לשלוט באופניים, בגוף, ברגש, כדי לזרום בשטח, כדי לעבור מפחד לזרימה, כדי ליהנות. מה שקורה באמת באופניים זה שהאתגר הוא מאוד מאוד מיידי. כשאנחנו מסתכלים על כל מיני אתגרים, יש לנו לפעמים אתגרים עתידיים, יש לנו לפעמים אתגרים שהם מהעבר, כי הם נובעים מאיזושהי טראומה שהייתה לנו, והם בכלל לא קיימים יותר, ובאופניים האתגרים הם מאוד מאוד מיידיים, זאת אומרת, האתגר שלנו ברכיבה הוא יהיה סביב 3 עד 5 שניות קדימה, זה התכנון קדימה שלנו, הוא לא מאוד מאוד ארוך, אבל אפשר לקחת את המודלים שאנחנו משתמשים בהם, גם לאתגרים יותר מורכבים, או יותר איטיים, או יותר ארוכי טווח. אז קודם כל, מה בעצם הבעיה, ברגע שיש לנו איזשהו אתגר שמפחיד אותנו, אוקיי, מה הבעיה שלנו עם פחד? ואני מדבר על זה מכיוון האופניים שוב, אבל זה גם יהיה מאוד מאוד רלוונטי מכיוון כל אתגר שאתם תחשבו עליו, ואנחנו נדבר על כמה אולי נושאים מקבילים תכף. אז קודם כל, מה הבעיה עם פחד? אוקיי? אם אני רוצה לעשות משהו שהוא מאתגר, אבל אני עם פחד כרגע, אוקיי? אז כשאנחנו נכנסים לנושא של פחד, יש מה שנקרא fight, flight or freeze, מכירים בטח את המונחים האלה? אז בדרך כלל אומרים fight or flight, אבל יש גם את המונח של freeze, וכשאנחנו בעצם נכנסים לפחד, אז מה שקורה, נכנסת מערכת חשיבה S1, זו המערכת חשיבה היותר שורשית, אינסטינקטיבית שלנו, והיא תפעיל את אחד מהערוצי פעולה האלה, אוקיי? Fight זה אומר שאני פשוט אלחם במשהו בכוח, Flight זה אומר שאני אברח מהאתגר, ופשוט אנסה לא להתמודד איתו, ופריז, מה שקורה הרבה מאוד, יכול להיות בעצם כיפאון, אוקיי? זה יכול להיות כיפאון על האופניים, פיזיולוגי, לפעמים אנשים נבלים וממש ממש קופאים, מה שיכול לגרום להתרסקות בשטח בצורה מיידית, אבל כיפאון יכול להיות גם למשל בעיה של קבלת החלטות, אוקיי? פחד משינוי, אוקיי? שינוי בארגון, שינוי ברמה האישית, אוקיי? רוצים ללמוד איזושהי מיומנות חדשה. אז פייט, פלייט ופריז, שלושתם באופניים מאוד מאוד בעייתיים, וגם בשאר התחומים. אוקיי, אני רוצה עכשיו לגבש אסטרטגיה או לצאת ממשבר, אני לא יכול לקפוא, ואני גם לא יכול להילחם ראש בקיר, אני צריך להבין מה לעשות. אוקיי, אז מה זה ה-F הרביעי שאנחנו רוצים להגיע אליו? זה flow. אוקיי, flow זה אומר שאני זורם, אני זז קדימה, זה לא תמיד אומר שזה כליל, אבל זה אומר שיש תנועה קדימה. וכאן בעצם נכנס מודל הזרימה. אוקיי, אז מודל הזרימה נדבר עליו קצת. ומודל הזרימה זה משהו שאני לא המצאתי, מי שהמציא אותו או בעצם ניסח אותו בכתב, מדען בשם מיכאלי, צ'יקסנט מיכאלי, הוא כבר לא איתנו לצערי, ויש הרבה מאוד חומר מאוד מעניין באינטרנט, כולל שיחת TED שלו, על הנושא הזה של ה-flow model.
אז עשיתי פה גרסה קצת יותר פשוטה שלו, כי אני חושב שיותר קל להבין את זה ככה. אז מה זה בעצם הפלואו מודל? ותכף אנחנו נראה איך אני מיישם את זה באופניים, אבל אפשר ליישם את זה בהרבה דברים. אז קודם כל, יש לנו שני צירים על הגרף, כמו כל גרף, רמת האתגר, אוקיי, ציר ה-Y פה, ורמת המיומנות, ציר ה-X. מה זה אזור הפלואו? זה כשיש איזושהי התאמה בין רמת האתגר לרמת המיומנות. זאת אומרת, יש משהו שהוא מאתגר, הוא מעניין, אבל אני גם יודע איך לגשת אליו, אני יודע איך לעשות אותו. אני לא באיזשהו ערפל כזה של אין לי מושג מה עושים. עכשיו, למה המודל הזה הוא מאוד מאוד חשוב? כי הוא מסביר לנו קצת רגש, מה הכוונה? תדמיינו רגע, אגב, הפלואו מודל הזה לא בא, כמו שאמרתי, מאופניים, זה יכול להיות מושלך על אתגר בכל רמה, אפשר לחשוב על מוזיקאי שלומד לנגן, על ספורטאי, על אתלט, על רואה חשבון שצריך להריץ מספרים, על מנהל שצריך לקבל החלטות, כל מיומנות שהיא. אוקיי, אז בואו ניקח למשל דוגמה. אני אקח דוגמה כאן על עצמי, אוקיי, זו תמונה שלי במקרה, באיזה דרופ. אז אם למשל ניקח רמת אתגר גבוהה יחסית, אוקיי, דרופ של 2 מטר, ונביא לשם עכשיו רוכב מתחיל, זו הרכיבה השלישית שלו אי פעם, הוא בקושי עדיין יודע מה לעשות בשטח, ואני אגיד לו, אוקיי, עכשיו תקפוץ את הדרופ של 2 מטר. אז קודם כל אני מקווה שהוא לא יקפוץ, כי זה יגמר באיזו פציעה, אבל תחשבו רגע איזה תחושה תהיה לו, כשהוא ניגש לדבר הזה, שפשוט זרקתי אותו לתוך איזשהו אתגר מאוד משמעותי, ורמת המיומנות שלו היא מאוד מאוד נמוכה. אז אתם יכולים לדמיין רגע את הסיטואציה. שוב, אני אקח נגן פסנתר, נתתי לו עכשיו סימפוניה של בטהובן, אבל הוא מנגן רק יומיים. אז מה יכול להיות התחושות? שם אתם יכולים כבר לדמיין את זה. זה יכול להיות פחד, זה יכול להיות תסכול, זה יכול להיות כל הדברים השליליים האלה בעצם. ואז קופץ לנושא הפחד. אם בצורה הפוכה רמת המיומנות היא מאוד מאוד גבוהה ורמת האתגר מאוד מאוד נמוכה. אוקיי, נגיד קחו אותי עוד פעם, אני אוהב לעשות את הדברים האלה בשטח, אבל עכשיו תיתנו לי רק לרכוב ולא חזור בטיילת של תל אביב כל היום. מה סביר להניח שיקרה לי? עוד פעם, תיקחו את השף המאוד מוכשר ותיתנו לו רק להכין סנדוויץ' עם גבינה צהובה. אז מה יקרה לאנשים שיש להם רמת מיומנות גבוהה והאתגר הוא נמוך? יהיו מאוד מאוד משועממים, אוקיי? ולמעשה, זה בעצם התוצאה, אוקיי, של מה קורה לנו. עכשיו, למה זה מאוד מאוד חשוב הסיפור הזה? כי בעצם, כשאנחנו מרגישים סטרס או תסכול או פחד, אוקיי, וזה בעצם הקסם של מודל הזרימה, אז בדרך כלל אנשים שאומרים, אני מפחד ממשהו, או שהם מסתכלים על האתגר כאיזשהו אתגר בלתי אפשרי, משהו שקשה מאוד יהיה לעשות אותו אי פעם אפילו, או שמשהו עוד יותר גרוע מבחינתי, זה שאנחנו אומרים, אני פחדן, אין לי אומץ, אני לא מוכשר מספיק, אני לא יודע לעשות את הדברים האלה. זאת אומרת, לוקחים את הנושא הזה של התסכול, של הסטרס, של הפחד, כאיזשהו אלמנט אישיותי אצלנו. וזה אני מאוד מאוד לא אוהב שעושים את זה, כי זה סתם סיפור שאנחנו מספרים לעצמנו. אז למעשה מה שאני יכול לקחת פה מהמודל הזה, זה להבין שלפחד או לתחושות השליליות יש רציונל. אוקיי? הן נגרמות בגלל סיטואציה מסוימת, בגלל שאני ממוקם על הגרף הזה במקום מסוים, וזה כרגע המצב הנוכחי, זה כל מה שזה אומר. אז בואו נדבר רגע, מה קורה אם אני לא יודע עכשיו מה אני עושה, אבל פשוט אני הולך על אומץ, אוקיי? אז אנשים אומרים, טוב, אם יש לי אומץ, הכל בסדר. אבל אומץ מבחינתי הוא בעייתי מאוד. כי בשטח זה מה שלפעמים קורה מאומץ, התמונה להמחשה, כשאנחנו אמיצים אנחנו מחליטים החלטה מאוד רגשית, גם כשאנחנו מפחדים אנחנו מקבלים החלטה מאוד מאוד רגשית, אימפולסיבית, לפעמים של יאללה בבאללה, מה שיהיה יהיה, אנחנו עושים פעולה. לפעמים זה יכול לעבוד, אבל זאת לא תהיה החלטה שמבוססת על ידע, על ביטחון. ולכן אני צריך להיזהר מהחלטות של אומץ, אני ממש לא אוהב את זה ככלי, ובאופני שטח בעיקר אני אומר למודרכים שלי, אל תהיו אומצים, תבנו ביטחון. אוקיי? אומץ זה הרבה פעמים הימור וסיכון. לפעמים זה מצליח, לפעמים לא. אוקיי, מה זה ביטחון? ביטחון זה אומר שאני בעצם בונה איזושהי תשתית. אני יודע מה אני עושה, אני יודע מה צריך לעשות עוד מעט, אם זה על האופניים, אני יודע איך להתכונן, איך לכוון את המהירות שלי, איזה תנוחה אני צריך על האופניים. אם זה בארגון, אולי איזה אנשים אני צריך להכניס לארגון כדי לעמוד באתגר. אם זה ברמת מיומנות אישית אחרת, זה אולי ללמוד,
מיומנות שחסרה לי. אולי אני צריך לעשות מסע ומתן, ואני מאוד מפחד מקונפליקטים ומסעים ומתנים, אז אולי אני יכול לקחת אימון בתחום הזה. או לדבר למצלמה, למשל. משהו שאני התאמנתי עליו המון, ואני עדיין לא באמת אוהב לעשות, אבל אני עושה את זה הרבה שנים ולמדת. אז עם הזמן השתפרתי. אז בעצם ביטחון זה משהו שאני יודע מה אני עושה, בניתי תשתית, יש לי פה תוכנית, ואני גם יודע בסבירות גבוהה שפעולות שלי אמורות להניב תוצאות. סיפור קטן שהיה לי כשהייתי בוושינגטון סטייט, התמונה הזאת היא מיער עופר ביער הכרמל, אבל כשהייתי בוושינגטון סטייט בעצם התאמנתי שם על ההסמכה שלי, ומי שאימן אותי, הוא מדריך, קוראים לו שום זמרץ', היה מאמן הטכניקה של נבחרת ארצות הברית, היה אלוף עולם בדאוניל, גם יש הדרכה מאוד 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 טוב, וגם אתלט ברמה מאוד גבוהה. אז הגענו לאיזושהי נקודה שהיה קצת גלישת סלע, טיפה כמו שאתם רואים בתמונה הזאת, אבל הרבה הרבה יותר גבוה, 3-4 מטר, והגעתי לאיזה משהו שבעצם נעצרתי אליו, ואמרתי, אני לא יודע לעשות את זה. זאת אומרת, האתגר היה משהו הרבה יותר גדול ממה שעשיתי אי פעם, למעשה אמרתי, אני לא יודע מה יקרה אם אני אנסה, כאילו, משהו ענק, אני מסתכל למטה על השביל ככה, מפחיד. אז המאמן שהיה איתי, שומס, בעצם אמר לי, מה אתה רואה מולך? מה האתגר הזה? אמרתי לו, בגדול זה ירידת סלע. אמר לי, אוקיי, מה עושים בירידת סלע? אמרתי לו, צריך לרדת נמוך, קצת כמו שאתם רואים בתמונה פה, לכוון את המהירות, להיכנס לאט לאט ולשחרר את האופניים. אמר לי, אוקיי, זה פעולות שאתה יודע לעשות. אמרתי לו, יודע. אמר לי, אז תעשה אותם פה. והוא פתאום שחרר לי את הנושא הזה של, הרי יש לי כבר את המיומנות, לא הייתי צריך כדי לעמוד באתגר שהיה מולי, בעצם לרכוש איזושהי מיומנות חדשה. עכשיו, הוא לא ידע להשתמש בפלואו מודל בתור כלי עבודה, אבל בצורה אינטואיטיבית הוא עשה את זה. מה שקרה זה כמובן שלקחתי כמה צעדים אחורה, עליתי, ירדתי את הסלע בכיף, לצערי אין לי תמונה משם, אני צריך לחפש, וזה היה ממש כיף, והיה אחלה. למה? כי לא הימרתי, אלא בעצם הבנתי שאת המיומנות כבר יש לי, ולכן אני יכול לעשות את האתגר הזה. עכשיו, יש פה עוד משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. אתגרים הם לפעמים נתפסים בעינינו כאתגר מאוד מאוד משמעותי, כשבפועל הם לא כאלה משמעותיים. ועל זה גם משפיעים הרבה מאוד דברים סביבתיים. אנחנו עכשיו בתקופה, עם כל מה שקורה, שכל אתגר קטן, ויכול להיות שחלקכם מרגישים את זה, מרגיש פי 3 מהרגיל. יותר קשה לעשות דברים. אז גם כל הסביבה שלנו, איך אנחנו מנהלים את הסטרס, מאוד מאוד ישפיע על איך אנחנו תופסים את רמת האתגר. אבל בגדול, מה שנתפס בעיניי שם באתגר לא היה באמת אתגרי, כי כבר היה לי את המיומנות, ולא הייתי צריך לרכוש אותה. אז מה בעצם אנחנו רוצים לעשות בתכלס, מה הצעדים שאנחנו רוצים לעשות, כדי להתמודד עם אתגר בצורה טובה? אוקיי, מה עושים? וכאן יש איזשהו צ'קליסט כזה שאפשר לקחת אותו איתכם, וקודם כל כשאנחנו מרגישים פחד מול אתגר, הדבר הראשון זה לזהות את זה, אוקיי? ולהבין שהפחד הוא גורם משפיע, והוא גורם כנראה זמני. חשוב מאוד להבין, זה הדבר השני, שהפחד הוא, באמת הוא סיטואציה, הוא לא תכונה אישיותית, אוקיי? זה שעכשיו אני מפחד, לא הופכתי לפחדן, לא הופכתי לחסר כישרון או לחסר יכולת. זה כרגע המצב, זה הכל. אנחנו הולכים לשנות אותו. והדבר השלישי שאני רוצה לעשות, זה בעצם להבין מה המיומנות הנדרשת ממני כרגע, מה חסר לי. אולי אני לא מצליח להבין מה המיומנות הנדרשת, זה גם איזשהו משהו שצריך לפתור אותו. אבל האם כרגע אני צריך להעביר הרצאה ואני מפחד לדבר למצלמה? צריך לעשות איזה קורס על זה. האם אני צריך לעשות מסע ומתן ואני לא יודע איך לנהל מסע ומתן, אולי אני אלמד את זה. אולי אני צריך לגייס כוח אדם לארגון שלי. אולי אני צריך ללמוד איך להעביר משקל על האופניים ולעשות איתם תנועה כדי שהגלגל הקדמי לא ייפול מהדרופ. אוקיי? אז יש פה דברים שאני יכול בעצם לזהות שאותם חסר לי כרגע כדי שרמת המיומנות, נרגע חוזר אחורה, שרמת המיומנות ורמת האתגר יתאימו למה שיש מולי כרגע, ואז אני באזור הפלואו ולא באזור הסטרס. ולמעשה זה בעצם העניין, אני בעצם עכשיו נכנס לתהליך של שיפור המיומנות, אוקיי? אז זיהיתי את הפחד, הבנתי שזו סיטואציה רגעית, זיהיתי איזה מיומנות חסרה לי, נכנסתי לתהליך של שיפור המיומנות, אישית, ארגונית, ומשם אני יכול לגשת חזרה לאתגר ולפתור אותו. אז כמו שאמרתי, באופניים זה משהו שמרגישים אותו מיד, אנחנו נתקלים באתגר, אנחנו צריכים לפתור אותו מאוד מאוד מהר, אז אנחנו בונים מיומנות ואז מפעילים אותה בשטח, ויכול להיות שאתם נכנסים לאתגרים אחרים שהם
יותר ארוכי טווח, שזה יתרון, יכול להיות שהם מורכבים יותר, אבל יש לנו יותר זמן להתכונן אליהם, אז יש פה גם איזשהו יתרון. אז זה בגדול מבחינת ההרצאה. מה שאני בעצם מציע אגב לארגונים, זה יכול להיות גרסה מורחבת קצת של ההרצאה הזאת, עם קצת יותר insights, וגם סדנה חווייתית שיוצאים לשטח, קבוצה קטנה, ובעצם גם עוברים את ההרצאה וגם עוברים את התהליך הזה מול אלמנטים בשטח. לא דברים משוגעים, כי אני לא מנסה להרוג אף אחד, אבל אפשר להרגיש את הדברים האלה מאוד מאוד בקלות על האופניים. וזהו מבחינתי, אם יש עוד כמה דקות ורוצים שאלות, אז גם אפשרי. אנחנו אין לנו זמן לשאלות, אבל תודה רבה לטל, ואני כאן כן צריך למרות שצירפתי בצ'אט, תוכלו לראות את האפשרות להזמין את ההרצאה של טל, את ההרצאות של טל, או כמובן פעילות אאוטדור של רכיבה. אז כאן יש את ה-QR ואת הפרטים ואת המייל של יו"ר המנכ"ל HRS והטלפונים. תודה רבה רבה.